לקראת סיום, אלה שהתעייפו כבר. יש חלומות שרק חולמים, ויש חלומות שמתגשמים. נתחיל בחלום הקטן, בעצם זהו חלום קטן, או יותר נכון חלום גדול של ילד קטן. אבי היה בן 7 או 8, לכל היותר. וכל מה שהילד הזה רצה, היה ילקוט מאור לבית הספר. כמו שיש לכל שאר הילדים. ילקוט מאור המחובר אל הגב בשתי רצועות, עם כיסים ואבזמים מוכזפים נוצצים, ושלושה תאים, אחד לספרים, אחד למחברות ואחד לאוכל. מעשה שהיה, כך היה. לדוד הרווק שלו, חיים, הייתה בכפר סבא, על יד ציבור רעננה, מקשת אבטיחים. והדוד הבטיח לאבי, אם תעבוד איתי בקיץ, בסוף הקיץ אני לוקח אותך לתל אביב. וואו, בשביל ילד, בימים ההם, כן? בשביל ילד מכפר סבא להגיע לתל אביב, היה משהו שרק חולמים עליו. כל הקיץ עבד אבי הילד ללא הפסקה בכל מיני עבודות, מהשקיה ועד שמירה, וביום האחרון, לאחר איסוף האבטיחים, העלו אותם על מסעית גדולה שתיקח אותם לתל אביב. הדוד ישב ליד הנהג, ואבי התיישב לו מאחור על הר האבטיחים. הם נוסעים בשבילי האפר, וכשמגיעים לכביש הראשי המוביל לתל אביב, עוצר הנהג את המסעית ומבקש מאבי לרדת. הילד מסרב, אבל הנהג מתעקש, אי אפשר, אי אפשר, הטראפיק, כלומר, שוטר התנועה יעשה לי רפורט. הדוד ראה שלא יוצאים מזה, הוריד את אבי, שם לו ביד 20 גרוש ואמר לו, תעמוד פה, יגיע אוטובוס אגד, אז לקחו אותך. תעלה עליו, תרד בתחנה הסופית ליד כיכר המושבות, ואני אבוא לקחת אותך משם. תל אביב הייתה בשביל אבי אחד מפלאי העולם. הוא לא יכול היה להזיז את עיניו מהכיכר היפה, מהכרכרות, בייחוד אלה הרתומות בשני סוסים, מהאוטובוסים, קומותיים האדומים מהחלונות, חלונות הראווה, והנה גם הרכבת נוסעת. כשהציץ ברחוב אלנבי, ראה עגלה, בא מחר האיש פלאפל ב5 מיל, כשהוא מכריז איזו מנה עם מסטיק ומתנה. הוא קנה 2 חצאי מנות, אחת לו ואחת למתנה לדוד, כשיגיע. כשהדוד הגיע, הוא לקח אותו לויטמן לאכול גלידה ולשתות מיץ פטל, ובסוף הטיול נכנס איתו לחנות מכשירי כתיבה וקנה לו הפתעה, ילקוט מאור. וואו, לא היה מאושר ממנו בעולם. גם טיול לתל אביב וגם ילקוט אור חדש. מרוב התרגשות הוא לא ישן את כל הלילה. 4 שנים אחר כך חזר הסיפור על עצמו, אבל הפעם מרוב התרגשות הוא לא ישן לא רק לילה אחד, אלא הרבה הרבה לילות. לפני 4 שנים נדלק לאבי רעיון מדהים לעשות מפגש משפחתי של כל בני משפחתו שלו מכל הצדדים, פלוס המשפחה של אליעזרה מכל הצדדים, ואיפה לא, אם לא בישראל, בשכונת פלורנטין. מרגע שהג'וק הזה נכנס לו לראש, הלכה השינה והתחיל הלחץ. לך תמצא את כולם. זה לא היה פשוט ולא היה קל, אבל מי שמכיר את אבי יודע שאם הוא מחליט, שום דבר לא יעצור אותו. בנוסף לכל זה, הוא תכנן לפרטי פרטים טיול בארץ לכל הילדים החיים פה בארצות הברית, פלוס הילדים שלהם. דאג לפרטי פרטים כמו שרק הוא יודע, מאלף ועד תו. ולפני 2 שנים, ב-2009, הגשים את החלום הנפלא הזה שלו. בגדול הייתי אומרת. הוא אמנם מצא שכונה קצת שונה מאז הימים ההם, אבל הבית בו גר עוד עמד על תילו, והנה הדירה מסומנת בעיגול צהוב. בית הכנסת שושנה, בו בילו את החגים, עדיין שם.
חלק מבתי העסק הקטנים נשארו כשהיו, אבל הבניין ברחוב אוריאל הקוסטה, בו לפנים הייתה הנגריה שממנה היה מקושש עצים בצעירותו, הפך לאולם אירועים יפהפה בשם בית אוריאל. שם ערך אבי את המפגש והגיבוש המשפחתי. המפגש הזה שהפגיש את כולם עם כולם. אנשים שלא ראו אחד את השני שנים או בכלל לא ידעו על קיומם של אותם קרובי משפחה, התרגשו בערב הזה, לא נגזים אם נאמר, עד דמעות. אבי עצמו עשה את כל העבודה מאחורי הקלעים. הוא היה זה שגם העביר לכולם בסיפור ובמצגת מדהימה שהוא בעצמו הכין את תולדות שתי המשפחות ואת זיכרונותיו שלו מאז שהגיע לארץ. גם הטיול שתכנן לילדים ולנכדים שהגיעו מארצות הברית דפק כמו שעון שוויצרי. כמדריך תיירים לשעבר, כמובן שהוא גם הדריך את כל הטיול. הם חרשו את הארץ לאורכה ולרחובה, כשגולת הכותרת היא ירושלים, בירת ישראל, וביקור בביתו וקברו של אליעזר בן יהודה. החלום הגדול שלו התגשם. הוא הצליח לקשור את כל בני המשפחה אחד אל השני, ואת ילדיו ונכדיו שלו לארץ ישראל. לפני שנתיים בפלורנטין הוא סגר מעגל, אבל החיים עוד ארוכים ועוד סובב הגלגל. אולי בבוא הזמן, כשיהפוך לסבא רבא, יהיה לו את הזמן גם לבקר בכפר סבא. אבי יקירי, אלה הם חייך על קצה המזלג. אלוהים עידי על עוד כמה סיפורים הייתי צריכה לדלג. הגעת לגבורות במסע שלפחות בחלקו לא היה קל. ככה ביעף חלפו להן השנים, אך לא היה בהם רגע דל. כמה יפה הייתה הדרך, כמה יפים היו ימיך, אבל העבר נשאר מאחור והעתיד עוד לפניך. והיום אנחנו כאן בכיף כל הכנופיה, חוגגים לך את הארבעים בפעם השנייה, עם הרבה שמחה, אבל גם עם המון תקווה, שנזכה גם לפעם השלישית בשעה טובה. הוא צבע גם את הקוקו באותו גוון. בן 80 פוקח העיר, הוא מרגיש בן 40. הבריאות תודה לאל, וגם שומעים ועוד רואים. בן 80 על פי הדוח, הוא נשאר מובנים. כל צעיר הוא ונברץ מועז לפני אל הבאות. אז היום זה יום הולדת, שירת הללויה. חוגגים לו 40 פעם השנייה. אם ייתן יבוא היום בשמחה גדולה חופשית, נחגוג לו 40 בפעם השלישית. נעלה אליו לרגל כי אמיתי הוא, ולא דגל ולא אות, העבר מאחוריו אך הוא צופה אל הבאות. אמיתי הוא, ולא סמל, ולא דגל ולא אות, העבר מאחוריו אך הוא צופה אל הבאות. העבר מאחוריו אך הוא צופה אל הבאות. רק נזכה ורק נחיה, ועוד 40 שנה, למי אכפת מה יהיה. ואם יבוא היום, ואם יבוא היום, ונגלה פתאום, הכל היה חלום, מה שהיה היה.
צעירים יותר מה שהיה היה היה כל כך יפה למי איפה בכלל מה שיהיה אולי הכל יהיה הרבה יותר יפה אין מה לקרות עכשיו מה יהיה אולי הכל יהיה יהיה הרבה גדי כהן וישראל שפטר שאין לי מילים בכלל, תודה לכם גם וכולי וכולי, עכשיו מגיע קטע של תודות וברכות. אבי, אתה רוצה להיות ראשון או אשתך ראשונה? אני לא יודעת איך אתם מסתדרים בחיים, אתה ראשון או היא ראשונה? איך זה אצלכם? את רוצה להיות ראשונה? אז יאללה, תהיי גם הפעם ראשונה, רק בואי. יש לי להקריא ברכה אחת שחבר... חבר'ה, תחכו עוד רגע עם הדיזרט, תבדו בפייבר. תשמעו רגע, אני ביקשתי שיוציאו את הדברים, אבל אנחנו רוצים לסיים עם הברכות. קודם כל, אתם יודעים, לפני 10 שנים, הרבה מאיתנו היו פה, וחגגנו לאבי יום הולדת 70. החדר נראה קצת אחרת, היו בו ספינות קטנות, צירות קטנות, כולנו היינו לבושים כמו הוואי כזה, עם זרים ועם דברים, ואני באופן מיוחד רוצה לתת מחמאות לשחקנים המעולים שהראו איך זה להיות אצל אבי בסירה ולצאת איתו לדייק. הייתה לנו הצגה יפה, והיה באמת אותם אנשים נמצאים פה, ואנחנו חוגגים עכשיו אחרי 10 שנים, 80. נעים מאוד. I want to say just a few words in English, because we have here also some people that would love to be told how welcome they are, and how lovely they are, and how our heart is just open for all of them, and they are glad it's our grandchildren and our children that came, באו לחגוג איתנו ולחגוג עם אבא את יום ההולדת. עכשיו יש לי פה ברכה שכתב חווה לאבי בגיל 80. לאבי קסוטו היקר בבלות לך 80 אביבים, כמובן. אינני יודע כיצד מברכים חבר שמגיע לשנתו ה-80. הגשמת יובלות מלאות ויפות, יצרת בנים ובנות מוצלחות, נכדים לתפארת המשך לדורות, מה עוד מתבקש כתוספת ברכות? מי ייתן ותצבור ותרבה בשנים עם צלילות של המוח כאלם צעיר, שגופך יחזק לעולם לא יכאיב, גם אם לפעמים יש קרחצן בקיב. שתזכור מקומות או סתם חפצים, בלי כל שימוש בלקיחת כדורים, שלא תדע פגע או כל מחלה, ושהיציאה בבוקר תהיה קלה. בקריאת ספרים ושימוש בעיניים, שלא תזדקק להרכיב משקפיים, שמור על זקיפות ושימור המראה, כי אין שכמוך חתיך ונאה. שנמשיך ונחגוג עוד שנים בצוותא, עם שירי הפלמח שאותם כה אהבת, ונרבה בשמחות חזקים ובריאים, ביחד איתכם עד 120, מברכים ואוהבים, ישראל וליאת הרובינשטיין. מה שאני רוצה להוסיף בעברית, זה אבי הוא אברהם, והסתכלתי בספר בראשית, ושם יש את הקטע שאלוהים דיבר איתו עם אברהם ההוא, שבא מעבר על הנהר לכנען. הוא אמר לו, יקרא שמך, לאמור, לא יקרא עוד שמך אברהם, והיה שמך אברהם, כי אב המון גויים נתתיך. הוא גם אמר משהו על ישמעאל, וזה יש לנו קצת בעיות עם זה, כי הוא אמר שיעשה אותו לגוי גדול, ואנחנו קצת לא יודעים איך לפתור את הבעיה הזאת. אבל זה לשיחה או בפרלמנט או באיזה חוג אחר, הבעיה של ישמעאל. אבל פה אברהם שלנו הוא גם אברהם. ויש לו באמת, הוא הקים שבט יוצא מן הכלל, וזה יוצא מן הכלל להיות פה, ואני מברכת אותך, וזה היה ערב נפלא. Thank you.
אני מאוד נרגש לראות כאן את ארבעת ילדיי ושמונה מתוך עשרה נכדיי. שניים לא יכלו להגיע, האחת עושה עכשיו את תואר שני באוניברסיטת תל אביב, והשני עובד בדיוק עכשיו בבחינות הסמסטר באוניברסיטה בפנסילבניה. כמעט כולם הגיעו אתמול, והם חייבים לחזור היום חזרה לבתיהם. באו כל הדרך רק לשמח את ליבי. זה מאוד מרגש. כמו שראיתם ושמעתם היום, היו לי חיים מלאים וקדושים. ילדות נפלאה, שלא הייתי מחליף אותה בשום ילדות אחרת. לא היה לנו כלום, אך לא חסר לנו דבר. כי לאב אחד לא היה כלום, ולא הייתה התחרות המטורפת הקיימת היום בין הילדים. חולצה לבנה, מכנסי חקי, עשו אותנו מאושרים. כשאני מסתכל לאחור ורואה את מה שעברתי בתקופת חיי בארץ, הרבה לפני שהגעתי לכאן, לארצות הברית, אני מרגיש שנפלה לידי זכות גדולה לחוות אירועים כמו כ"ט בנובמבר, אני לעולם לא אשכח את היום הזה. אנחנו עמדנו בכיכר מגן דוד וחיכינו שעות על שעות לקבל את התוצאה. אתם יודעים, רדיו לא היה בכל בית, ושם מעל בית ספר פיטמן, בית ספר לשפות, העמידו רמקולים, וכשאנחנו עומדים דרוכים לשמוע ואומרים בעד, נגד, נמנע, בעד, נגד, וכשפרצה הקריאה שנתקבלנו, אי אפשר לתאר את השמחה הזו. שמחה שעד היום צמרמורת עוברת לי בגוף. האירוע השני שנשאר בי חתום, זה ב-14 במאי יום הולדת המדינה. שני האירועים האלה מעבירים בפירוש רטט בעצמותיי. את הזכות הגדולה הזאת שניתנה לי, אני נושא איתי עד היום, איפה שאני לא נמצא בעולם. ועכשיו, בהזדמנות חגיגית זו, אני רוצה להודות קודם כל לאשתי אליעזרה, שבאין סוף שעות הקדישה את כל כולה לקיום והצלחת היום הזה, והרבה מסיבות כדומה, מישהו אמר, ההכנת שלי שזה היה כאן. החודש הבא, אנחנו חוגגים 48 שנות נישואים. אני רוצה להודות עכשיו לזמירה. אני התאהבתי בבחורה הזאת שפגשתי אותה בניו יורק. אני לא יודע משום מה, תמיד שאני חוזר, שאני רוצה להגיד שאני חוזר לניו יורק, אני אומר לתל אביב. אני פגשתי אותה בניו יורק וראיתי כמה וכמה הופעות שלה. ושבתה את ליבי וביקשתי ממנה אם היא מוכנה לעשות את זה. היא נעתרה ברצון רב, ואני לא צריך להגיד ולשבח את מה שהיא עשתה כאן הערב. תודה לך, זמירה. לזוהר, על המוזיקה שהחזיר אותנו לעולם שהולך ונעלם. זוהר, הוא מנגן אצלי במסיבות, זו הפעם השלישית. כן ירבו. לשרון, תודה לך שרון, היא נהנתה ממש ברגע האחרון, אני רעיון, למה אני להביא לשרון, למה שלא תשאלנו כמה שירים? ואיך שביקשתי ממנה, היא לא אמרה לו, היא אמרה יושב, היא הגיעה, תודה לך שרון, אנחנו נהנים לבוא. דוקטור אבי אונציק, הוא דוקטור, אבל הוא בנשמה, עם המוזיקה, על הנגינה והאקורדיון. עכשיו פה חבר יקר, ישראל. ישראל, אתה תאיר אותו באמצע הלילה, תגיד לו, ישראל, אני צריך עזרה. איפה אתה נמצא? אני לא יודע, אני יודע מניסיוני שלי. אני יודע מניסיוני שלי. אני ביקשתי ממנו אם הוא מוכן לעזור לנו עם הקרנת המצגת. בן אדם היה בקליפורניה, עשה טיסת לילה, רד איי, הגיע ב-9:15, הרים טלפון, אבי אני בא. אח,
אחרי טיסה של כל לילה, הוא צריך ללכת לעבודה, mind you. בנוסף לזה, אם זה לא מספיק, אז אתמול עשינו את הדבר הזה ונתקלנו באיזה בעיה. אנחנו צלצלים לישראל. לפני כן אני מוכרח לומר, ששלשום הייתה לנו איזה בעיה, אז צלצלתי ליוסי. אמרתי, יוסי, מה? אז יוסי, הפסיק את העבודה, וגם כן ישבנו אולי חצי שעה לנסות לפתור את הבעיה, ואכן פתרנו אותה, שזה היה דבר שטוי. אבל ישראל, כל הכבוד, תודה רבה. הזנת לי רם? לא. אני רציתי להודות לנטלי על האוכל שהכינה לנו וההצגה של האוכל, הצורה שהיא מגישה את האוכל, ומיוחד במינו, אני מקווה שאתם מסכימים איתי. ואחרון חרון חביב לכם, חברים יקרים. אני מודה על שבאתם לחגוג איתי את יום ההולדת הזה, 40 בפעם השנייה. וכבר עכשיו אני מזמין אתכם ליום הולדת ה-40 בפעם השלישית. באותו יום, באותה שעה, וכאן. שלום אבי, זה יעקב קליינר. הכרנו אותך לפני 40 שנה, היית נחמד וצעיר. עכשיו אתה 80 ואתה נחמד וצעיר. כל הכבוד לך, תמשוך את העגלה עד 120, בריאות וכל טוב. אחרי היכרות ארוכה, אנחנו שמחים להיות איתך בשמחתך. כמו שהדסה כתבה בכרטיס, ב-40 שנה הבאות, בעזרת השם, נתראה שוב במסיבה עוד יותר גדולה ונהדרת כמו זו. מזל טוב. וכל טוב, הדסה ונתן והילדים. אבי, הכרנו אותך בגיל 40. כעת, יום הולדת שנייה של 40. יפה מאוד. נקווה שנזכה שוב לחגוג איתך את הפעם שלישית 40, ולזה נקרא עד 120. מזל טוב. מזל טוב, יום הולדת 40. נאחל לך, אבי, שנמשיך ככה יחד. Hi Abba, just wanted to tell you how much we love you and wishing you much health, love, happiness, joy, and a few surprises along the way. We love you. Happy birthday. Shalom Abba, I want to tell you a happy birthday. I love you with all my heart. One more thing Abba, you are my hero. I love you today, tomorrow, always. Happy birthday. אבי, אנחנו שמחים לחגוג איתך את יום הולדת ה-80. מזל טוב ועד 120. הרבה בריאות, הרבה כל טוב, ואנחנו נשמח לחגוג עוד הרבה שמחות. ביי. אבי, שיהיה לך יום הולדת שמח עד 120. חגגנו איתך את היום הולדת ה-65. היה נחמד, עכשיו 80 עוד יותר נחמד. היום הולדת הבא יהיה עוד יותר נחמד, שיהיה רק בריאות, והיתר הכל יבוא.